טוב. אז אני הולך לעשות הרצאה שהיא קצת שונה מההרצאה הקודמת. אנחנו נראה רק שחור בעיניים ונדבר על בלוקים. אני אומר, רב פרגר, אתם יכולים למצוא אותי באטריבים צבעים. ואני רוצה שנעשה את ה... אלף, אני שמח לראות שהרבה נשארו, בגלל שעל... שאם קשה להם שתי הרצאות ברצף, אז כל הכבוד לכם. אז ככה, אני רוצה שהשיחה הזאת תהיה אינטראקטיבית, כי או שאני אני אדבר שטויות מדי פעם, ואני רוצה שאנשים כמו אלה, כמו מקום אחורה, שיגיד לי שאני לא בטוח במה שאני יודע. אני בעד זה. בטוח שאתה בעד? לא. בקיצור, נדבר על בלוקים, השיחה הזו היא שיחה back to basics, נכסה חלק מהדברים, כן, לא, אנחנו לא הולכים לעשות פה דברים מדהימים עם בלוקים, המטרה היא להבין את היסודות, זה יותר דומה לשיחה שעשיתי לפני שלושה מטפים או משהו כזה, על הקלאס, על האובג'קט מודל. נעשה משהו אינטראקטיבי בהתחלה, מי פה אי פעם משתמש בבלוק? בשביל לבנות דברים? לא ישתמשו בבלוקים. אוקטון, זה משהו? מי פה השתמש בבלוקים מעבר לשימוש בנומרבל או קולקשן פושט? אוקיי, סבבה. אז תראו, אז נדבר טיפה על העקרון של בלוק ובלוקים והדוגמאות שלי די מעפנות, אבל זה מה יש, אנחנו נזרום איתם. נתחיל עם זה ש... יש לי פה הערות, אז אני קורא, אז תסלחו לי, אני לא זוכר את הדברים. נתחיל עם זה שכל מתודה בעצם מקבלת בלוק, whether you like it or not. זאת אומרת, גם יש לי מתודה עכשיו שנקראת, כולם רואים אגב? בטקסט, גם בסוף, אין לי בעיה להגיד. וואו. אוקיי, יותר טוב. גם אני מגדיר עכשיו דף. תודה, המתודה. מתודה שנקראת פו, היא מקבלת בלוק אם נעביר לבלוק. כלומר, אם אני קורא לה ככה, זה. אז לא מעביר לבלוק, אבל אני יכול להעביר פה בלוק. בצורה הזו, היא קיבלה בלוק. גם אם היא לא הצהירה, המתודה פו, גם אם היא לא הצהירה שהיא מקבלת בלוק, היא מקבלת אותו. היא פשוט לא מקבלת אותו כפרמטר. עד לפה, כולם ראו שפותחים בלוק עם דו ואנד, אנחנו בסדר ברמה הזאת, כן? מישהו פה צריך את ה... שאני אראה, להסביר גם את זה? זה שאנחנו מקבלים בלוק זה לא אומר שאנחנו אוטומטית עושים זה משהו, אנחנו צריכים לעשות ייל כדי להפעיל את התוכן של הבלוק, אז אתן פה דוגמה לאיזשהו... מתודה שעושה לוגין, נכתוב before block, yield, after block, כן. מתודה הזו בעצם, תקבל בלוק, תפעיל משהו לפני, תפעיל משהו אחרי, נראה איך לעשות כל דבר. ומה קרה פה בעצם? קיפלתי את המתודה לוג, זה לוג עם סוגריים לצורך העניין, וספקתי לבלוק. המתודה כתבה before block, הפעילה את הבלוק באמצעות הפקודה yield, וכתבה משהו לאחר בלוק. בעצם מה שאנחנו עדים פה זה שבלוקים הם סוג של פרמטר אנונימי שמועבר למתודה. למרות שהמתודה הזו לא מקבלת פרמטרים, היא מקבלת פרמטר, אפשר ללכת לשאול אותה, היא מקבלת את הבלוק בלי שום שם, ואין לנו גם דרך לדעת אם הוא ניל או לא, כמו שהיינו עושים בפרמטרים רגילים. אם היינו מקבלים פרמטר רגיל פה, היינו בודקים אם הוא קיים או לא, במקרה של בלוקים, אנחנו צריכים להשתמש בבלוק גיוון. זה לא אופרטור, אני אכנס עוד שאומרת למה. אז אותה דוגמה, ואני הולך לחזור קצת על קוד פה, אני לא הולך לעשות פייסט כדי שאם יש שאלות תעשו אותי באמצע. פור בלוק. אם קיבלתי בלוק למתודה הזו, אני הולך לעשות פור בלוק, ייל, אפטר בלוק. ואז אני יכול לעשות, כמו שעשיתי מקודם, לוג, דו. היי, ואכן נותן את התוצאות שציפיתי, אבל אם אני עושה רק לוג, אני לא מקבל פה כלום, כיוון שבלוק גיוון אמר לי, so far לא משהו מסובך. בלוקים אפשר להגדיר, כמו שאמרנו, בקוד שנציין בין do ו-n, אפשר גם לעשות את זה באמצעות סוגריים מסומסלים. יש בעיקרון שתי קונבנציות שאנשים הולכים אותיהן, הקונבנציה הראשונה זה קונבנציה של... נעשה את do ו-end כשיש לנו משהו עם הרבה שורות וסוגריים מסומסלים שזה משהו עם שורה אחת. והקונבנציה השנייה זה על פי ג'ים ויירי, שזה קונבנציה שאומרת נשתמש ב-do ו-end
אם יש איזשהו סייד אפקט לבלוג, כלומר הוא כותב משהו או קובע איזשהו משתנה אחר, ונשתמש ב-curly brackets כשאנחנו בעצם רוצים לקבל ערך משמעותי מהבלוג הזה. ואני אומר, תשתמשו פשוט במה שנראה לכם ומה שנראה סקסי, וזה בסדר להרבב. באופן כללי אני מעדיף להשתמש במתודה שיש לה בגישה של ג'ימו ערך, חוץ מברגע שזה מגיע ליותר מדי curly brackets ואז נראה כמו ג'אבה, אז אני עושה את זה ב-ending. Next. אני סוקר כמה יסודות ואז אנחנו נתחיל ממש להשתמש בבלוקים בצורה נכבדה. אני רוצה לדבר איתכם על סקופ. בעצם כל חתיכה של קוד חייבת לרוץ באיזושהי סביבה, באיזשהו קונטקסט של משתנים. זאת אומרת, קוד זה בסופו של דבר סתם טקסט ואופרציות שמתבצעות אחת אחרי השנייה. אם אין לנו איזשהו קונטקסט, משתנים, קונסטנס, מה עוד יכול להיות? סלף, כמובן. צריך את הדבר הזה בשביל שחתיכת קוד תיתן תוצאה משמעותית ולא תחזור עצמה כל פעם. אז לדבר הזה בעצם קוראים סביבה. הסביבה של כל פיסת קוד היא האוסף של המשתנים ושל הטרישר קונסטנס וסלף שרוצים בו כרגע, שהקוד... לכל משתנה בתוך הטווח הזה יש איזשהו טווח. לכל משתנה בתוך הסביבה הזו יש טווח. כלומר, הטווח הזה זה נקרא סקופ, ובעצם הטווח זה האזור שבו המשתנה מוגדר. כלומר, אם אני מגדיר עכשיו A שווה 5, אז הסקופ, או הטווח של A, הוא כרגע בתוכנית הראשית. ואפילו יש לי הגדרה מדויקת. Variable's scope is the portion of the program text in which the variable may be referenced. שזה בדיוק מה שאנחנו רואים. בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שאם שתי מתודות שיש להן את אותו הטווח, את אותו סקופ, אז הן יכולות להסתכל על אותם המשתנים. למשל, אם יש לנו קלאס פו, אותו דבר אינישלייז, אני באמת נותן פה דוגמאות בנאליות לסחרו, ועוד מתודה שנקראת בר, אז ניצור פה פו חדש, ונקרא לבר. בר יכול לגשת לתוכן של הלו, מהסיבה שגם לבר וגם לאינישלייז יש את אותו הסקופ, שזה בעצם F, האובייקט, לא פו הקלאס. אז הדבר שמבלבל אנשים בדרך כלל לגבי סקופס, ובדרך כלל אנחנו מפתחים היום, מתחילים, לא מבינים מה קורה פה, זה העניין הזה של שערים של סקופים, סקופ גייטס. כשאני הגדרתי פה את A שווה, סליחו לי, אני אלך על אחד הפעם, אני בעצם הגדרתי משתנה שחי בסקופ הראשי. אבל אם אני עכשיו אפתח מחלקה, אני מבטיח לכם ש-A הוא undefined פה. מכיוון שפתיחת מחלקה או מודול זה scope gate. זה בעצם פותח scope חדש, ואתה לא מקבל את כל ההגדרות שיהיו לך בסקופ הקודם. אז אם אני אצור פה עכשיו, אני יכול לעשות פה קבוצה A, אבל undefined, תסמכו עליו. B2, אוקיי, אני יכול לכתוב את הקוד הזה, כי מחלקות ברובי זה קוד שרץ, בסופו של דבר. אני אפתח פה פונקציה חדשה, גם פונקציות פותחות scope חדש. כלומר, פה אני לא יודע מה זה A ואני לא יודע מה זה B. אני אקבע פה את C, אני אסגור את המתודה ואפתח מתודה חלשה, אני לא יודע מה זה A, לא יודע מה זה B ולא יודע מה זה C, מכיוון שבר ובאז לא חולקים את אותו סקופ מבחינת C. כן? כי זה לא סקופ של, של האובייקט שאני אצור, זה סקופ של המתודה. זה מה שנקרא Local Variable C. אם אני אקבע פה D, אני אסגור. בשלב הזה אני יודע מה זה B מלבד. בשלב הזה אני יודע רק מה זה A. שאלות על זה? So far? פליז, תעצרו אותי גם באמצע הזה, שנוכל אני אוכל לדבר אתכם, כי אם כן אני מסיים עוד 5 דקות. ככה. הסיבה שסטיתי שנייה לדבר על סקופ, כי אני רוצה לדבר אתכם על סביבות בהקשר של, של בלוקים, אוקיי? אז דבר ראשון שמעניין לדעת זה שאפשר להתבונן על הסביבה באמצעות מתודה של קרנל שנקראת binding. אוקיי, שמחזירה לכם אובייקט שנקרא, אובייקט מסוג ביינדינג, שאני אכנס אליו שנייה ונסתכל מה יש לנו פה. A, F, מי זה מה שהגדרתי בתחילת הזה, כן? מי זה ה-open structure של רגע. אבל A למשל, אני יכול לראות שהוא אחד, F הוא פו, ומי זה אני. אז הביינדינג הזה זה הביינדינג שמשקף את הסביבה של האפליקציה עצמה, של המיין, אוקיי? מה שמעניין לגבי ביינדינג זה שבעצם בלוקים כשהם נוצרים הם בעצם מקפלים את הביינדינג שהיו באתר שבו יצרו אותם, מה שנקרא creation site, הם מקבלים את הביינדינג כנקודת התחלה.
כלומר, אם אני עכשיו ייצור איזשהו בלוק, למשל, אני שום אותו להשתכלת גריט, נגיד, הלו, מייל, בסדר? name שווה עומר, name מוגדר בסקופ של האפליקציה, של main, okay, ועכשיו אני הולך לקרוא לגריט, ואני הולך לעשות פה Mr. name, שזה אני, okay. name מוגדר באפליקציה הראשית ובכל זאת מגיע פנימה לתוך הדבר הזה. למה? כי כשיצרנו את הבלוק הזה בעצם רובי לקח נקודת התחלה את הביינינג שהיו באתר היצירה שזה main. כלומר אנחנו תכף נראה איך בעצם הדברים האלה מאפשרים למשתנים לחלחל פנימה לתוך בלוק. השילוב של סט הוראות, כלומר פקודות וסביבה של משתנים, נקרא closure, בעברית אני חושב סגור, נכון? או סבור. בעברית זה closure. בעברית זה closure. ז'יין ועין. ומה שמעניין, לפי הגדרה שראינו עכשיו לבלוקים, שבלוקים זה בעצם סט של פעולות, במקרה הזה רק להחזיר את המחוז כזו, ויש להם סביבה, אז במקרה הזה בלוקים הם closure לכל דבר. ואנחנו יכולים עכשיו טיפה להשתמש בידע הזה בשביל לעשות משהו מעניין לגבי הדוגמה הזו שראינו מקודם. פה התבאסנו ש-A היה מוגדר רק פה, B היה מוגדר פה, C ו-D רק פה. כן? זה שום דרך לעקוף בעצם את הדבר הזה, וזה באמצעות טריק של התחול בדרכים אלטרנטיביות של מחלקות או מתודות. אז אני הולך לצאת כדי שיתנקד פה, ואני אעשה כזה דבר. A שווה 1. במקום ליצור קלאס, בדרך הקונבנציונלית, אני הולך ליצור אותו באמצעות class.new, אוקיי? ואני עושה את ההשמה לקונסטנט, הדבר הזה שקול לחלוטין לכתוב class רגיל, class full, בסדר? פה במקרה הזה אני יכול להבטיח לכם ש-A הולך להיות 1, אני מדבר על למה, B נשים אותו 2, זו אותה דוגמה ממקודם, אבל אני משתמש פה בעוד טריק, אני משתמש ב-define method במקום ב-def, אוקיי? ונותן שם המתודה. ואני מבטיח לכם שפה A הולך להיות 1, B הולך להיות 2, ו-C נקבע אותו כ-3. יכולים לעשות כמובן את אותו דבר לגבי בז. A הולך להיות 1, B הולך להיות 2, C. undefined. תכף נדבר עלינו. ונעשה D4, רק כדי שזה יהיה נכון, אני רוצה לרשום פה, כמובן, אין לי מה לרשום פה. אוקיי, בואו נסתכל. קיבלתי 1, דבר ראשון. מכיוון שהקוד הזה evaluated ולכן הוא כותב את 1 וקובע את 2. מעבר לזה אין יותר משהו מעניין. אני הולך רק להדגים לכם שזה עובד. f שווה foo.new, אוקיי? f.bar, f.baz, כמו שציפיתי. ועכשיו למה זה עבד? זה עבד מכיוון שמה שעשינו במקום ליצור קלאס חדש בקלאס foo, עשינו foo שווה class.new ובעצם השתמשנו בצורה של בלוק כדי ליצור את המחלקה. אתם רואים פה שהתחלנו בלוק חדש. ובבלוקים, מה שקורה, זה שהם לוקחים את הביינדינג שלהם מאתר היצירה. אתר היצירה הכיל כבר רפרנס ל-A, ולכן כשיצרתי עכשיו את פו, אז כבר בהתחלה הוא יודע מה זה A. אותו דבר לגבי define method, במקום להשתמש ב-def, שהוא scope gate, הוא פרסם את מה שלמעלה, השתמש ב-define method, שהוא מקבל בלוק, ומקבל את הביינדינג של אתר היצירה, שבמקרה הזה כוללים את הביינדינג של אתר היצירה של אתר היצירה. ובעצם, אפשר להגיד שקלאסים ומתודות הם closure גם במקרה הזה, אוקיי? שאלות סופה? שמעתי מישהו נושם. נושמים לפני שאלה בערך. אז מה עם הסיבר? הסיבר די הם מקומיים. הם בלוק לוקלס. טוב, בשיחה הקודמת אמרתי לכם שכל דבר ברובי זה בלוק. אובייקט. לא, אובייקט, כן, אבל זה שקר. לכן אני מתבלבל, כי אני לא טוב את הדברים האלה. אבל בעצם לא כל דבר ברובי זה אובייקט. ספציפית בלוקים הם לא אובייקטים. הסיבה הפשוטה, אי אפשר ליצור אותם סתם ככה. אי אפשר לעשות A שווה do. ואי אפשר לעשות להם שיוך כמובן למשתנים. כלומר, בהנחה ויש לי איכשהו בלוק, אני לא יכול לשמור אותו באיזשהו רפרנס. כאן בעצם נכנס העניין של פרוקס. אוקיי? פרוק זה בעצם... פרוק זה בעצם בלוק שהפך לאובייקט, בלוק שנעטף באובייקט ומאפשר לנו בעצם לשמור רפרנסים לבלוקים.
אז פרוק ניו, כשיוצרים פרוק חדש, הוא מקבל בלוק. שומר את הרפרנס, ואז יש לנו בעצם רפרנס לבלוק עצמו. אז בואו ניקח דוגמה. פי שווה פרוק נקודה ניו. שימו לב, אני נפר את הקונבנשן שלי. לא. ויש לנו פרוק חדש בתוך פי שתפס את, את הבלוק הזה, ועכשיו יש לנו אפשרות לקרוא לו באמצעות קול. Okay. את זה לא יכולתי לעשות מקודם, מכיוון שלא היה לי דרך משתני בלוק. הייתי יכול רק לקבל אותו למתודה. כמו שאמרנו, אגב, אם אי אפשר ליצור, אמרנו שאי אפשר לעשות כזה דבר, כן? אי אפשר ליצור בלוק, הדרך היחידה שאתה יכול לקבל בלוק זה באמצעות להעביר אותו למתודה. אז זה בדיוק מה שעשינו פה, המתודה ניו מקבלת בלוק. לא יודע מה קורה תחת פרוק ניו, חשבתי להיכנס למוביניוס בשביל לזרום איתכם בהרצאה הזו, אבל חסכתי את זה, כן. כמה סינונימים מעניינים? א', אפשר להשתמש בפרוק עם פי קטנה, זה מתודה של קרלן, שהיא עושה בדיוק את אותו דבר. לא, אין. בסדר? אז כמו שאמרנו, יש לנו קול עומר, עכשיו לכמה דברים מוזרים, אפשר לעשות גם פי נקודה יילד עומר, זה לא אותו יילד כמו יילד של בלוקים, סתם שידוע, יילד של בלוקים זה אופרייטור, זה קיוורד של השפה, וזה מתודה של פרוק. יש עוד כמה דברים מוזרים שאתה פשוט לעשות פי עומר, זה עובד. זה הולך למראה, זה נסע יותר גבוה. אפשר להבין למה, כאילו, אתה קורא, מי שיודע למה זה נראה ככה? מה זה טוב? רגע, יילד הוא עושה ממלא לקול? רגע, בלי הנקודה. זהו, גם בלי הנקודה זה אמור לעבוד לך. זה הדוגמה הבאה שלי, זה גם עובד, והכי הזוי... וואו. וואט? זה עובד. זה בשביל קייס סטייסמנט, אגב, שתוכלו להשתמש בקייס. אז ככה. עכשיו שאנחנו יודעים איך שאנחנו יכולים לשים בלוקים בתוך משתנים, אנחנו יכולים לכתוב קצת קוד שמקבל פרמטר שהוא פרוק ושומר אותו למשל. אז בואו נתן פה דוגמה, אני אעשה איזושהי מתודה פייק, עושה אקסקיוט למשהו, לא יודע. אני רוצה להתחבר לכתובת מסוימת ואני מאפשר לו, ואני מעביר לו בעצם משתנה שיפעיל איזשהו לוג, לוג את הכל, הבא ותודה קונקט, ונעשה אקסקיוט עם אדרס, לא באמת משנה מה שזה עושה, ברור, ולוג קול, קונקט. זה הדוגמאות הכי טובות שהצלחתי למצוא. אוקיי? עכשיו אני הולך ליצור פרוק חדש שמקבל פרמטר אחד, במקרה הזה זה תהיה ההודעה שהוא צריך לכתוב, ובואו באמת לכתוב puts info message. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לעשות connect, נגיד localhost עם myproc. בסך הכל מה שעשיתי פה זה השתמשתי בפרוק הזה פעמיים. אפשר לעשות את זה גם עם יילד כמובן, להשתמש פעמיים, אבל מה שיכולתי לעשות פה, שלא יכולתי לעשות מקודם, זה לקחת את המשתנה הזה, לשמור אותו בסלף, לשמור את זה לשימוש העתידי, ולהשתמש בזה בכל רגע שאני רוצה. כך שזה כבר יתרון מעל סתם להשתמש בבלוק. אבל מי שמכיר פרוקים יודע שבעצם השלב הזה הוא שלב ביניים, כי קצת מחובר העניין הזה של להגדיר את הפרוק במשתנה צדדי ולהעביר אותו ככה. כל היופי בפלואנסי סימפליסיטי של בלוקים זה שאתה יכול להעביר פשוט את הבלוק אל המתודה. וכאן נכנס האופרטור הידוע שנמצא אמברסן. מה זה בסדר? מה שאמברסן עושה בגדול זה אופרטור דו-כיווני. הוא לוקח בלוק והופך אותו לפרוק, לוקח פרוק והופך אותו לבלוק. אוקיי? בטח ראיתם הרבה מתודות שמקבלות משהו בסגנון, נגדיר את זה מחדש, מקבלות כזה דבר בסוף. שידעו שאפשר לקרוא לזה איך שאתם רוצים. זה לא חייב להיות בלוק. ותכף נדבר על מה קורה פה. About connect, בעצם זה אותו הגוף מתודה, כן? Execute, address, connected. אז מה שאני יכול עכשיו לעשות, בניגוד לדבר הזה, שהוא היה מכוער ולא מגניב, אני יכול לעשות connect, localhost. או whatever, puts info message,
מה קרה פה בעצם? אני קראתי למתודה הזו עם בלוק, אבל קראתי למשתנה האחרון שאנחנו מקבלים פה עם אמפרסנד. מה שקרה מאחורי הקלעים זה שהבלוק הזה נכנס כפרמטר אל ברוק נקודה ניו, ובעצם כאילו ששמתי פה בשורה מתחת לקונקט לוג שווה ברוק נקודה ניו עם הבלוק הזה. אוקיי? אז שימו לב, מעכשיו לוג בלי אמפרסנד הוא ברוק, לוג עם אמפרסנד הוא בלוק. אמרתי את זה נכון? כן. בסדר, אחלה. היתרון אגב של להשתמש באמפרסנד הזה, זה בסופו של דבר קצת מגדיר את הציפייה. זה כאילו אומר, אני מצפה במתודה הזו לבלוק, זה סוג של תיעוד. יש כמובן העניין של לשמור את הרפרנסים וכו', אבל הרבה פעמים אנשים מקבלים בלוק ועושים יילד, למשל. שזה פשוט לא צריך את זה. מעבר לזה יש לזה חיסרון משמעותי של פרפורמנס. יש לזה קצת בנצ'מרקינג. אם אתם לא צריכים, אל תעשו, אל תיקחו את הדבר הזה, כי ברוק נקודה ניו הוא יקר. אל תיקחו את הפרמטר ותעשו יילד, פשוט תעשו יילד, או שתעשו ברוק נקודה ניו בלי שום פרמטרים, שמסתבר שהוא לוקח את הבלוק של הסביבה ויוצר עבורו. טוב, עד כאן, בנושא הזה, יש לי עוד משהו אחד. שלושה פעמים. טוב, אז דיברנו עד עכשיו על בלוקים ועל ברוקס, בעצם... בלוקים וברוקס זה שני חברים ממשפחה שנקראת callable objects. יש גם איזשהו פאטרן כזה ב-land of lisping, אני לא טועה, שמדבר על method objects או משהו כזה, או שזה refactoring שאמרנו פעם, אני לא זוכר. אבל יש לנו ארבעה חברים במשפחה הזו, אז אחד נקרא לה callable objects, למרות שבלוק הוא לא object, אבל בלוק חבר במשפחה הזו. עוד יש לנו את ברוק. אבל אני אדבר ספציפית על הפרוק שנוצר עם פי קטנה. יש לנו עוד חבר שנקרא למדה, וחבר אחרון שנקרא מסוד. אלה ארבעת חברים בקבוצה, ויש ביניהם איזושהי חלוקה לשתי קבוצות, תתי קבוצות נראה לה. אני אדבר על כל אותה קבוצה. פעם אמרתי שלוש. הקבוצה הראשונה זה הקבוצה שנקראת, שיש בה את בלוק ואת ברוק, שזה קבוצה שנקראת Yield Semantics. קבוצה של... Yield Semantics. זה קבוצה של התנהגויות מסוימות שתכף נסתכל עליהן, נזכור אותן. קבוצה השנייה שיש לה למדה, אני בכלל רואים שם, אני לא יודע, ו-Method, שזה Invocation Semantics. בואו נדבר שנייה על כל אחד מהם. אז דבר ראשון אני רוצה לחסות את מה שלמדנו עד עכשיו, שזה בלוקס ופרוקס, ואיזה התנהגויות יש להם. אז דבר ראשון לגבי ארייטי. ארייטי זה בעצם מספר הפרמטרים שפונקציה מקבלת, והחברים בקבוצה של Yield Semantics, יש להם התנהגות מוזרה להלאה עם ארייטי. ספציפית הם לוס. שרמוטות של ארייטי. ונראה לזה דוגמה. נמצא פה פרוק. פרוק הוא חבר בקבוצה של Yield Semantic Callable Object, ואני הולך לקבל פה first name ו-last name של הקיצור. טוב, קוץ. Hello. First name ו-last name. יש לי פרוק. אני קורא לו עומר ראוכלגר. זורם. אני קורא לו עם עומר. קורא לו עם עומר, אוכלגר, חיש, שימו לב, חכנתי. זורם, אוקיי? Yield Semantics זורמים מבחינת פרמטר. זה לא אגב התנהגות כל כך סטנדרטית, זה די מוזר, כן? אבל זה המצב. אם מישהו אגב יודע היתרונות לדברים האלה, אני מניח שבאיזשהו מקום, פשוט לא רוצה להקשות על עצמך. אבל זה שם, ואנחנו יודעים שמבחינת ארייטי אנחנו לוס. דבר שני שאני רוצה לדבר איתם זה על התנהגות כשאתם עושים explicit returns בתוך הבלוקים האלה. explicit returns. כל בלוק אגב כמובן מחזיר את הערך האחרון שמועבר פה, אבל אם אתם אומרים return אז יש התנהגות מיוחדת
כי משתנה בין זה לבין זה. כשאתה עושה first last, ואתה קורא לו בלי, רק עם האופציה שנייה, עומר, אז last to nil. לא undefined, nil. יש לו default... default to nil, ומתעלם מעודפים. אוקיי? עכשיו, מבחינת explicit return, מה קורה ב-yield semantics? This will blow your head. חוץ מילים שמכיר. אני יכול לכתוב קצת קוד. ככה. קצת inception. outside. Puts entering outside. מגדיר proc. מה אני עושה? בעצם. אוקיי? אני יכול לקרוא ל-inside, עם ה-proc הזה. Puts exiting outside. מגדיר את inside. אל תדאגו, ניתן לכם זמן לקרוא. ואני לא רוצה. אני רוצה להגדיר את inside שאני קורא את הקיקון, כן? אני הולך לעשות entering inside, p נקודה call, exiting inside. מה קורה עכשיו שאני לוחץ enter? מה אני רואה על המסך? exception. עוד. קחו את הרומות, עוד. entering outside. עוד. סוג של... טוב, אז מה שקורה זה שאנחנו רואים entering outside ו-entering inside. לבלוקים וכל הבלו אובג'קט מהמשפחה של yield semantics, יש התנהגות שהם רוצים תמיד לחזור מה-creation site. ה-creation site במקרה הזה היה outside, אוקיי? ואז מה שקורה, נכנסים ל-outside, נכנסים ל-inside, עושים p-call, זה נותן return, ואז הוא מחליט שהוא צריך לחזור מ-outside. אוקיי? אז הוא לא מגיע אפילו ל-exiting inside ולא מגיע ל-exiting outside. זו התנהגות מוזרה לגמרי ולא flow סטנדרטי שאנחנו מכירים כל כך במתודות. אני אשמח אם מישהו יוכל להסביר לי למה זה אני לא מבין. אבל זה המצב, חשוב להיות מודע לזה. אגב, אם outside היה מסתיים, נגיד אם הייתם שומרים את p בצד, outside היה משתמש, אם מסתיים ושומרים אותו באיזשהו משתנה ואחרי כמה שעות הייתם קוראים לו, אז הייתם מקבל local jumper, או בעצם הוא לא יודע מאיפה לקפות, מאיפה לצאת החוצה, כמו שעכשיו אני אעשה return בתוך המים. אז זו התנהגות של... התנהגות פה. אז explicit returns, return from creation site. creation site, המקור, הסביבה שבה נוצר הבלוק, בניגוד לכל סייט, שזו הסביבה שבה עשינו קול. בסדר? עד לפה שאלות לגבי הסמנטיקס האלה? אז next, invocation semantics. אז אמרנו שיש לנו למדה, ויש לנו מתודות. אז אני הולך לעשות בדיוק את אותה דוגמה, רק עם למדה, כדי שנוכל להסתכל על ארטי, ונוכל להסתכל על... להסתכל על explicit returns, אז אני הולך להגדיר L שווה למדה, שבעצם אגב למדה זה גם אינסטנס של פרוק, שימו לב, רק לצורך הדוגמה, L זה פרוק, אבל יש עליו מאפיין של למדה, בניגוד ל-P, גם פרוק, אבל לא מלמדה, מה שנקרא proper object oriented design. עכשיו אני פשוט הולך להתאים, אז אני הולך ליצור למדה. קבל את first and last name ועושה פוץ הלו first last אחלה בוא נקרא לה עם עומר ארכבלגר הלו עומר ארכבלגר בוא נקרא לה עם עומר argument error נצפה לשני פרמטרים קיבל אחד אלי פול הכל עומר ארכבלגר כנ"ל. argument error מצפה לשניים, קיבל שלושה. אז זה קצת התנהגות יותר שמזכירה מתודות. כן? אם אתה קורא למתודה עם יותר מדי פרמטרים, אתה תקבל צעקה בפנים, שזה מעניין כי סך הכל למדה ומתודות יש להם את אותם סמנטיקס. אז במידה, בקטגוריה הזו אנחנו נמלא פה strict. עכשיו מה לגבי explicit return? אני הולך לכתוב את הדוגמה הזו שוב פעם, כי אני לא ממש רוצה... על מה שיש פה, אז outside, entering outside, למדה שפשוט מחזירה, וניכנס עם הלמדה הזו, exiting outside, עכשיו inside עם למדה, entering inside, אין לי הכל, exiting inside. כן, מה קורה? Entering outside. Entering inside. Exiting outside. Exiting
outside. Inside. כל ירוץ, כמו מתודות. אוקיי? יש להם את אותה סמנטיקה. Return בתוך בלוק, בתוך כל אובל אובג'קט שיש לו invocation סמנטיק, חוזר מהבלוק. אוקיי? זה לא חוזר מהכל סייט, חוזר מהבלוק. מה שקורה פה, זה הוא מגיע לכאן, כותב את הריטרן הזה ומסיים את הבלוק ונמשיך כאן. אוקיי? כמו מתודות. אז return from... עכשיו, אם אתם ממש רוצים, אתם יכולים גם לראות מה ההתנהגות לגבי break, שהיא גם מוזרה קצת ב-Yield Semantics, אבל זה לא נראה לי קריטי להבין את זה. שאלות? אם אתה עושה RT, נקודה RT, אתה אמור לקבל מספר פרמטר, אתה עושה את זה על לאמדה, תקבל, אתה נראה את המספר, מה קורה אם אתה עושה את זה? פרצה של רובל. זה שזה דפוק, זה לא אומר שהם לא מביאו לפחות את הארטיק מסריך. סתם, אני אומר שזה דפוק, אבל כאילו, אני אשמח אם מישהו מוצא שימוש טוב לפרוק באופן קונסיסטנטי מעל למדה. אני לא הצלחתי למצוא את זה. תראה, אני ב... זה ג'אם שעשיתי, השתמשתי באריטי ושידעת בדיוק כמה פרמטרים ובהתאם להחזיר את הדברים. נכון שדווקא פרוק היה מפשט לי. עשית כאילו קריט כאלה שאתה עושים כאלה? מה זה? עשית... שישרת למדות דברים כאלה או ש... לא, לא כדי כך, אבל פשוט בדקתי את האריטי וחלתי מה להחזיר. יכול להיות שבאריטי שהפרוק היה מפשט לי, זה לא בטוח, אני צריך להסתכל על הכל. סבבה. יש ליטרל מאוד נוח שרובי 1.9, סטאבי אופרטור, שהוא כמו איך לבלנדה, כדי שתכירו. לא עושה זה הרבה, ופו, נקודה קול, סטאבי, אל תשימו פה רווח, זה לא יעבור לכם. זה ממש כמו קופי, איזה פח. זה, ועכשיו אני רוצה שנדבר בעצם על הנושא האחרון שאני רוצה להציג פה, שזה אינסטנס איבל. מה שאינסטנס איבל נותן לכם לעשות, אגב, אינסטנס איבל, אם אני טועה, זה מתודה מבייסיק אובג'קט, יש לכם אותו על כל דבר. ומה שאינסטנס איבל נותן לכם זה בעצם את האפשרות להפעיל בלוק. אריאל, אני מצליח. להפעיל בלוק על גבי הרסיבר, ושהוא יהיה בעצם סלף. מה זה אומר? אני יכול לעשות באמת דוגמה מפגרת, אבל תסלחו לי. Puts to A. אז הדבר הזה זה עובד, כן? למרות שאין לי פה to A, כן? אבל יצרתי פרוק שפשוט כותב את Puts to A, ואני יכול עכשיו להריץ אותו על למשל מערך. אני יודע שאני יכול לחוץ פה 2A, פשוט לכתוב 2A, אבל יש לי פוינטה. אוקיי? ואני מקבל את ה-2A של המערך הזה, כמו שהוא מערך כבר, אבל זה פוינט. אמרתי לכם את הדוגמאות שלי בזמן. הדוגמה השנייה שאני הולך ליצור זה Open Slack חדש, עם 2A שקרן, ועליו אני הולך להפעיל Instance Evil, עם Proc שלי, אני מקבל Hi. מה זה נתן לי בעצם? הייתי פשוט יכול לעשות על האובייקט הזה נקודה 2A ועל האובייקט הזה 2A. עצם העובדה שיכולתי לשמור איזושהי פעולה בפרוק ולהעביר את הפרוק הזה לכל מיני מקומות ולפעול על גבי אותם אובייקטים כאילו אני פועל בתוך הקוד. מה זה נותן לנו בעצם? נותן לנו את האפשרות ליצור דברים מעניינים בעיקר שמגיעים ל-DSL. סליחה? Dispatch Table. Dispatch Table. למשל. אבל מה שאני רוצה לתת לי דעת דוגמה אחרת. אתם מכירים, לכולם אז פה, יצא פה להתעסק עם ארספק, אני מניח. יש פאטרן כזה של הרבה ג'אמים שנותנים לך אפשרות לקונפיג באינישלייזר דברים, או בספק הלפר וכולי. באמצעות מה שנקרא קונפיגר, זה הפך להיות כבר, איך אני קורא לקונפיגור באמת. כי נגיד VCR היה קונפיג, ואחד מהדברים החשובים שהם עשו בגרסה 2, אני קורא לקונפיגר, כדי שהם יהיו כמו כולם. סתם אחת. קיצור, זה איך יוצרים דבר כזה. ונעשה לזה איזשהו טוויק אחר כך. שוב, עם השמות הממש טובים שלי, MyLabry, ואנחנו הולכים ליצור קלאס של קונפיגוריישן פה. בקלאס הזה יהיה לנו שלושה אקססורים, למשל פרוטוקול, הוסטנייים, פורט, אוקיי? אני הולך לשמור מאפיין פרבל אחד שנקרא קונפיגוריישן, אם זה מהיר מדי, שתגידו לי, אם די, אל תגידו לי. ולאפשר למשתמשים שלי לעשות קונפיגר על ספרייה שלי, בסדר? אז מה שאני הולך לעשות זה לקבל פה בלוק. אני הולך להתחיל לעצמי קונפיגוריישן קטן.
זה, אני הולך לאפשר למשתמשים שלי פשוט להשתגע על ה-configuration object הזה. עכשיו בואו שנייה נדבר על מה שקורה פה. ואני אומר, בואו נשתמש כאן. נלך ליצור highlight to the new. ו-configure המתודה שיצרתי עכשיו. config.protocol שווה HTTPS config.hostname שזה localhost באמת, רשמתי פה פורט 80 טוב, בואו נסתכל עליהם יש לו configuration באמת עם הערכים הנכונים אבל מה קרה פה בעצם? אני קראתי למתודה שנקראת configure וסיפקתי לבלוק בלוק שמקבל פרמטר אחד הפרמטר הזה זה הפרמטר שאינסטנס איבל מעביר ואינסטנס איבל מעביר פרמטר אחד תמיד וזה סלף בעצם אתה, מה שקורה מבחינת הקונפיג הזה שווה לסלף הייתי יכול לכתוב פה סלף הייתי גם יכול לכתוב כלום בסדר? סתם זה נחמד לתת את הפרמטר הזה ולקרוא לו באיזשהו שם הגיוני בדוגמאות שלכם כי זה גורם לאנשים להבין שזה אובייקט שעליו הם פועלים הם לאו דווקא יודעים שיש פה אינסטנס איבל עכשיו, אני עברתי בלוק לקונפיגר והוא שמר אותו במשתנה בשם בלוק, אוקיי? שהוא ברוק. ואז, שימו לב, אנחנו עושים configuration.instance-eval ככה, מי שיודע למה הוספתי את האמפרסנד פה ולא עברתי בלוק? אמרת בלוק. instance-eval יודע לעבוד רק עם בלוק בדיוק. ולנו יש ברוק. אוקיי? היה דרך אחרת שהייתי יכול לעשות את זה? לא נראה לי. יופי, אחלה. אבל עכשיו אני רוצה לעשות איזשהו טוויק קטן ואחרון על הדבר הזה כדי שיהיה לי קוד קצת יותר קריא כי אני לא אוהב שאני חוזר פה אני עושה שווה וכו' זה נראה לי פשוט השמה של הערכים ואני אוהב שזה נראה קצת יותר דקלרטיבי אז אני הולך להגדיר מחדש של configuration ואני הולך לעשות פה משהו שנקרא mimic methods זה בעצם עבודה בעיניים, זה מתודות לכל דבר פוץ, זה סוג של mimic methods אתה חושב שזה אופרטור או שזה משהו של השפה אבל בעצם זה פונקציה לכל דבר אנחנו ניצור פונקציה שנקראת פרוטוקול, שמקבלת פרוטוקול וקובעת את פרוטוקול להיות פרוטוקול. אוקיי? ולצורך הזה נעשה גם פורט-פורט, פורט-פורט. ואם אני פה שבום, הוסט-ניים, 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 הוסט-ניים. אוקיי? עכשיו אני יכול לעשות m.configure, כן? שימו לב, עכשיו זה הולך להיות יותר נחמד. פרוטוקול. HTTPS, hostname, localhost, port 443. נו, איפה תהייתי? נכון, זה אותו היה... עכשיו אני אקח את הקונפיגוריישן החדש, איך אתה יודע? בוא נעשה שוב. נראה לי נרסה. נתחיל עם 443. טוב, איתו זה יעבוד, חבל שנעשה עכשיו פה בפייסט, אבל מה שקורה פה בעצם זה שאנחנו, השורה הזו שעושה פורט 443, זה כמו שאומר self.port בסוגריים 443, שזה בעצם קורה למתודה שקובעת פורט להיות 443. מה שיפה בדבר הזה, שבאמצעות הטריק הזה, אנחנו יכולים ליצור מין סוג של משהו דקלרטיבי יותר, אז זה נראה כבר לא חלק מהשפה, זה נראה משהו יותר DSL, להתחלה, אבל ברגע שיש לכם את העקרונות של אינסטנסיבל, אפשר להתחיל להשתגע פה ולעשות דברים הרבה יותר יצירתיים. ההרצאה של דניאל משבוע שעבר הייתה, חודש שעבר הייתה דיברה בדיוק על הדברים האלה. אתם מוזמנים לראות את 20 דקות הראשונות לפני שנגמרה הבטריה באתר. בהזדמנות הזו אני אגיד לכם שכן כתבתי את כל מה שקוראים פה, אני נמצא על דבלוג, טאג, שם, בלוקס, אין, דאט. בסדר? תראו את זה? כך שאם אתם רוצים להסתכל על כל מה שעשינו פה היום, אז יש לכם את זה, אתם יכולים פשוט ללכת ל... או רק לדבלוג, בקיצר. תראו הכל שם. אם יש שאלות, אני אשמח לענות או לנסות לענות עליהן עכשיו. ואם לא, זה קלאס מספיק.